מכל הכיתות בעולם. רק שעזז מפה, זה מקום שלי. היא נכנסה דווקא לשלו, והפכה לו את החיים. מכונית לא מתפוצצת סתם. דבר לך להבין מי עשה את זה? צמד הבלשי מגיע לניק. אשכרה גרה באוטובוס. למה אתה תחנק? כדי לפתור את הכיתות הכי מסתוריות בעיר. אז בתוכה וזה תום, זה אומר שאנחנו לבד. אנחנו שניים, זהו לבד. רוני ותום, סדרה חדשה בבינג', בקרוב, בניק.